מרק שועית, טעים ומהיר הכנה, עם מטריות, מי שרוצה שיוסיף. בקלי קלות ויש לכם מרק מאוד טעים ומחמם. נסו ותהנו. תחילה אני מכוונת את המכשיר שלי לפרו לשעה, 150 מעלות. סטארט. המכשיר מתחיל לעבוד, הוא מתחמם לי. אני בינתיים לוקחת בצל ואני חותכת אותו ככה לקוביות, לא חשוב קטנות כל כך. לקחתי גזר אחד גדול והגרדתי אותו על פומפייה גסה. עכשיו המכשיר שלי כבר מתחמם לו, אז אני פשוט אצוק פנימה שמן, המכשיר כבר חם, משהו כמו שתי כפות של שמן קנולה, כף שתיים. המכשיר כבר חם, אז אני פשוט שמה את הבצל פנימה. אני מערבבת, נותנת לזה שתי דקות של טיגון, ולאחר מכן אני אוסיף את הגזר. אז בינתיים אפשר לסגור את המכסה, ומדי פעם לערבב. לאחר כשתי דקות הבצל כבר הרבה יותר רך, אז פשוט אני עכשיו אוסיף את הגזר. אני אתגן אותו משהו גם כשתי דקות, לערבב כל הזמן ככה. הוא פשוט, הגזר יוציא לכם צבע נהדר לתוך המרק. בינתיים אתם יכולים לחתוך שני תפוחי אדמה ככה בינוניים, קטנים אפילו, לקוביות, משהו כאלה, ארוכות או יותר ריבועים ככה נחמדים, מה שאתם מחליטים. אני מיד אוסיף את המים. אז או שאתם מרתיחים בקומקום מים חמים, או שאתם מוסיפים מי ברז ונותנים לזה רתיחה. כל אחד שיחליט מה לעשות. אז יש לי כאן מי ברז. אני מלא עוד משהו כמו 3/4 סיר. בערך משהו כזה. עכשיו אני סוגרת, נותנת לזה לרתוח, ולאחר רתיחה אני נותנת לזה משהו כמו 2-3 דקות רתיחה, ואז אני אוסיף את שאר החומרים. תכינו גם פטרוזיליה או שמיר קצוצי, מה שאתם אוהבים. המרק שלי כבר רותח, אז אני פשוט מוסיפה את תפוחי האדמה שחתכתי, ואני נותנת לזה ככה בישול עד שתפוחי אדמה נגיסים, רכים, אבל לא מתפוררים. אז אני משערת שמשהו כמו 7-10 דקות. תפוחי אדמה
כבר כמעט מוכנים. עכשיו אני רוצה להוסיף משהו, כשתי כוסות של שווית, אני ככה בישלתי אותה היטב, והקפאתי קצת, עדיין קפואה, אבל היא תפשיר לנו. אז אתם יכולים להכין מראש שווית, כדי שלא תצטרכו, ולהקפיא אותה, ותמיד יש לכם שווית ככה לשימוש מתי שאתם צריכים. עכשיו אני מוסיפה מרק בטעם עוף. אתם, מי שרוצה ציר ירקות, אם יש לו, שיוסיף. אני אוהבת מרק עוף, וגם הילדים ובעלי. אז מי שלא נגד זה, שיוסיף מה שהוא רוצה. אם חסר לכם מלח, אתם שמים עוד קצת מלח, כי בסך הכל כף של אבקת מרק עוף, אז כמובן יהיה חסר, תתאמו. קצת פלפל שחור. אני מביאה את זה לידי רתיחה, ככה משהו, עד שהשווית קצת תפשיר לי. היא הרי מבושלת, אז אני לא צריכה הרבה, כי תפוחי אדמה כבר כמעט עשויים. עכשיו, לאחר רתיחה, משהו כמו שתי דקות, זה מוכן לאכילה. ניתן להוסיף גם ככה יטריות דקות, משהו כמו 3/4 כוס חד פעמית הגודל. ולתת ליטריות, הן מתבשלות מהר, איזה כמה דקות, ואז יש לכם מרק שווית עם לוקשן, שזה גם מאוד מאוד טעים. אז כל אחד שיחליט אם לאכול את המרק ברגע שהשווית מוכנה, או להוסיף את היטריות. לאחר שהמרק רתח משהו כמו שתי דקות, אני מוסיפה עשבי טיבול, ככה יש לי פטרוזיליה, משהו כמו חצי כוס. ועכשיו אני רוצה להוסיף את היטריות, ככה זה מעשיר, יש לי יטריות דקות מאוד. משהו כמו כוס, חצי כוס, זה מעשיר וזה נותן טעם טוב. כל אחד שיוסיף, אבל לא יותר מדי, אחרת הן סופגות את המים, וזה הופך להיות, כשזה מתקרר, מין עיסה כזאת דביקה. אז ניתן לזה עד שהיטריות ככה יהיו רכות, והמרק שלנו מוכן. תתאמו שיש מספיק מלח, פלפל ומה שאתם אוהבים. מרק שווית טעים ומהיר הכנה עם מטריות, מי שרוצה שיוסיף, בקלי קלות, ויש לכם מרק מאוד טעים ומחמם. נסו ותהנו.